מה? יואו, איזה באסה, אני לא הקלטתי את זה. טוב, בוא נתחיל את הסיפור מחדש בקצרה. ב-2005, בשישי מאי, למאי, ב-2005. בעלה, משה טיטמן, בעלה של בובוש נפטר. אוקיי. ב-15 למאי, שזה יום הולדת שלי, אהה. היינו בבית הקברות, היה 7 ימים. ב-16 למאי הלכתי לגרשוני, הרופא שלך מקופת חולים. כן, שייתן לי בדיקות, כי אני לא הרגשתי טוב. אז הסברתי לו איזה סוג שלו להרגיש טוב, אז הוא כנראה חשש, כי הוא שלח אותי לעשות בדיקות דם עם מרקרים של סרטן. אני עשיתי את הבדיקות דם ב-17 בבוקר. בצהריים הוא התקשר אליי שאני אעבוד דחוף. אני אמרתי, מה זאת אומרת? אני באמצע עבודה. הוא אומר, עד הצהריים אני רוצה שתהיה אצלי. טוב, הלכתי איתו. באמת בסביבות 12, משהו כזה. אז הוא אמר שהוא רוצה שאני ארד לעשות עכשיו אולטרסאונד. אמרתי לו, דוקטור גרשוני, לא קבעתי שום מועד, אני צריכה לקבוע קודם. הוא אומר, אל תדאגי, אני קבעתי לך, תרדי לעשות אולטרסאונד עכשיו ותעלי אליי. אז אני אומרת לו, אבל מה אתה חושב שיש לי שזה כל כך דחוף? הוצאת אותי מעבודה, עכשיו אתה מסדר לי תור, מה? אז הוא הסתכל אליי, הוא אומר, אני חושב שיש לך סרטן. שאלתי אותו, איפה? הוא אומר, באזור הבטן, אני לא יודע בדיוק איפה. אז הסתכלתי עליו עוד פעם, אמרתי לו, טוב, אז סוף סוף אני אהיה רזה. וירדתי לעשות את עשיתי את האולטרסאונד.